אנחנו נמצאים במקום קדוש, מתכנסת בית אל של המקובלים. כאן היה מתפלל הרשש עליו השלום. כאן הוא ישב, זה המקום שלו כאן לשבת. בכל ליל עשרה בשבט, זה ליל הפטירה של הרשש, היו באים מקובלים מכל הארץ, ואפשר לומר גם מכל העולם, מסוריה, מלבנון, ממצרים. בליל הרשש היו לומדים כאן את הלימוד, היו לומדים כאן עד אור הבוקר, גומרים, עולים לקברו של הרשש להתפלל על כלל עם ישראל. והיה ידוע שביום עשרה בשבט תמיד צריך לרדת, או שלג או ברד. זה היה מקובל וידוע בירושלים. אנחנו בקטנותנו ראינו את החכמי המקובלים שישבו בעיר הדקה ולמדו תורה, חכמי ציון חזן, הרבי אפרים כהן עליו השלום, ועוד כמה רבנים מקובלים שישבו. וראינו תקופה שגם כן באו רבני אשכנז לעיר העתיקה ללמוד את המורבי עליו השלום. היה הגאון רבי דוד יונגרס, אחד מגדולי הדיינים של העדה החרדית. הוא גם כן בא ללמוד את המורבי עליו השלום. יש לי פה את הסדרי תפילה של המורבי עליו השלום. יש כאן כתב יד שלו, הערות שלו וכל... אז פעם ראה את זה אחד מהמקובלים, את הערות האלה, אמר, הערה הזאת חסכה לי שבע שנים. אני שבע שנים מתקשה בפירוש על המקום הזה, ובא הערה והסבירה לי איך, מה הולך פה.